אני מעביר אותך מהתוכנית בוקר ל-11 בלילה. אנשים לא מכירים אותך, אתה כבר לא אייטם. מה, אתה עכשיו תהיה פה כל בוקר? כל בוקר. אתה הולך עכשיו לשדר ערב-ערב עם ילדה בת 22 כוסית, תגיד תודה. בטוח, אלא סלע שקיב אותך. כמו כל החלאות האלה בטלוויזיה. כיף לשמוע. כמו כל הלילה רב, אני כבר מת לישון. תגיד לי אתה, מה אני אעשה? איפה אני יודע, שלי מתה. אשריך. בוא נעשה רדיו. בוא נעשה רדיו. וגם אמרתי ש... ולא צריך להגיד לא ולא שיט, אחזר, וגם... לא, פאק, אמרתי שיט, אמרתי פאק.